עכשיו אני מתחיל להקריא, כן, בוקר טוב לכולם, אנחנו מדברים כרגע על צלילי מרפא, אז דיברנו על הצלילים של הקבלה, שכבר עשינו את זה בשיעור הקודם, היום אנחנו מדברים על צלילים לפי הרפואה הסינית, שמרפאים, אפשר לשים אותם עם, להניח את הידיים על המקום הזה, ואנחנו עשינו תרגיל קודם, רצינו לדעת אם אנחנו מרגישים צלילים מסוימים במקום מסוים, אז למשל צלילים לפי הקבלה שעובדים על מערכת הנשימה, זה סיבים שהם למשל באות זין, טט, צדיק ושין. תנסו למשל בניקוד חיריק. תנסו למשל לעשות את הצליל שין בניקוד חיריק. בואו ניקח שאיפה ו... שי... ותראו לי אתם שנראה איפה אתם מרגישים את זה בגוף. תראו לי על עצמכם. תראו לי איפה אתם מרגישים את זה בגוף. אני לא עושה כלום. איפה? נכון. כן? כן, נכון? אתם לא מרגישים את זה בבטן, נכון? אתם מרגישים את זה באזור הזה, באזור של הריאות, באזור של הנשימה, אפילו כאן, אפילו כאן, כן? גם פה יש איברים שקשורים לנשימה. אז הדברים האלה עובדים, אז אני אתן לכם עוד כמה צלילים של הקבלה לאזור הריאות. אז נתחיל בזין, בניקוד שחיריק, שאיפה וזי... עכשיו צדיק, שאיפה וצי. שין, שאיפה ושי. וגם סמך, שאיפה וצי. כמה פעמים ביום לעשות את זה, כמה שמתקשק לכם. זה רק עוזר. עכשיו תשימו לב, תראו כמה שזה מעניין, איך ברפואה הסינית הצליל זז או ש, גם כן הוא הצליל שעובד על הריאות. איך עושים את זה? אפשר להניח ידיים פה, או להניח ידיים כאן, או לא להניח איך שנוח לכם, ולהשמיע את האות ז, ז, או ז, ז, או אתם יכולים גם ש, או ס, אז שאיפה ו... עוד פעם שאיפה ו... שאיפה ו... מעולה. בואו ניקח שאיפה רגע, ונשיפה, שאיפה, ונשיפה, שאיפה, ונשיפה, יד אחת על בית החזה, יד אחת על הבטן, שאיפה והנחה, עוד אחת, עוד אחת, יופי. עכשיו, נצא מזה רגע, ועשיתי את זה בעבר, אני אלמד אתכם עוד פטנט. צליל, שלפי הרפואה הסינית עובד על ריפוי כללי, וזה המילה האולה, האולה, האולה. עכשיו, האולה בסינית, האו זה טוב. האולה זה הכל טוב. המילה, ההברה לה זה כאילו... זה מוסיפים אותה להרבה מאוד דברים, והיא אומרת כאילו already, כאילו זה בסדר, good already, משהו בסגנון הזה, אולי אני לא מתרגמת נכון, אבל הכל טוב. איך עושים את זה? בעזרת הידיים, שתי ידיים פה, ואני מביאה את האנרגיה לגוף שלי, פה, מביאה את האנרגיה לגוף שלי. עכשיו מי שעובד איתי ומי שמקבל ממני טיפולים, מרגיש את האנרגיה שבאה מהידיים שלי. עכשיו, לכל אחד יש אנרגיה. לכל אחד יש אנרגיה. אמא שנוגעת בילד שלה, בתינוק שלה, נוגעת בתינוק ושמה עליו את היד, שמה יד, מישהו קיבל מכה, היא שמה לו את היד ואומרת לו, זה בסדר חמודי, אמא פה, נכון? היא שמה את היד. מה התינוק מרגיש באותו רגע? הוא מרגיש ביטחון, אבל הוא גם מרגיש את המגע ואת ההילינג, את הריפוי
של היד של האימא שלו, שיש לה את זה. יש לה את זה כי זה, לאימא הזאת יש גם הורמונים שעובדים, אוקסיטוסין, במיוחד, הורמון אהבה, שעובד ומפעיל כוחות ריפוי ואהבה בתוך הגוף. אבל לא חשוב, לאימא יש את היכולות, לכולנו יש את היכולות האלה. אם אנחנו פשוט נשים לעצמנו יד פה, ויד פה, ונתכוון לזה, אתם יוכלו, לא יכולים להגיד שבעצמכם, אתם יכולים לטפל בעצמכם. תשימו את הידיים פה, ותהיו רגע בשקט, תעצמו עיניים. תנשמו. תרגישו שזה מרגיע. הדברים עובדים, אז איך עושים את ההאולה? עכשיו, מי שיש דתיים, אפשר לעשות, במקום להגיד האולה, אפשר להגיד אנא. יש לנו אנא בכוח, מכירים? אז אפשר להגיד אנא או האולה. אז שתי ידיים פה. והאולה. גם נניח שכואב לי הראש, אוקיי? אני יכולה לעשות את זה על הראש. כואבת לי הבטן? עכשיו, עוד דבר מעניין, זה אצל ההודים, האום, אתם מכירים את האום בוודאי, נכון? אז אום זה א' ו' מ', שאיפה ו... זה גם עובד על כל המערכות. יכול להיות שתוך כדי ההשמעה של הקולות האלה, אנשים שסובלים משהו ירגישו איזושהי חוסר נוחות, תעצרו, תנוחו, תנשמו, תשתו כוס מים ותחזרו לנסות, תתרגלו את הדברים האלה, הכל מוקלט, גם תקבלו חומר תיאורטי. מעניין, הראיתי סרטון באינסטגרם של אבא, שאני לא יודע אם זה ברק או אמיתי, אני משוכנעת שזה אמיתי, אבא מחזיק את התינוק, אני לא יודע אם ראים את זה, מחזיק את התינוק פה, עושה לו, והתינוק בשנייה נרדם. תנסו, אם יש לכם נכדים, אני לא יודע לעשות את זה על הנכדה שלי, נראה אם זה יעבוד, אבל טוב. אנחנו מגיעים לצליל של הכליות. הכליות, לפי הרפואה הסינית, עוצרות את האנרגיה הבסיסית החזקה מאוד שנמצאת בתוך הגוף של האדם. יש להם הרבה מאוד תפקידים אחרים, אבל בעיקרון, האנרגיה הבסיסית שנמצאת בגוף של האדם, שהיא המולדת, שאיתה בן אדם נולד וכל אחד יש את הכמות שלו, זאת אנרגיה שאי אפשר לרכוש אותה מחדש, אלא בצורה מאוד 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 מיוחדת, ובעיקרון היא יכולה ללכת לאיבוד על ידי פעולות לא נכונות שאתם עושים, על ידי חשיבה לא נכונה, על ידי התנהגות לא נאותה, על ידי פעולות שמזיקות לגוף, אז... בכל מקרה, הכליות הן דבר מאוד חשוב. אם הכליות לא מתפקדות, שום דבר אחר לא יתפקד בגוף. האותיות שעובדות על הכליות ברפואה הסינית זה שווי, זה S-H-U, אני אומרת Y, שווי. איך עושים את זה? אפשר לשים את הידיים על הכליות, בישיבה או בעמידה. יש גם תנועות מיוחדות, אני אראה לכם את זה. או לא לשים שום דבר, גם לא צריך. לוקחים שאיפה שאיפה וי
מצוין, לקחת שאיפה ונשיפה. שאיפה, נשיפה, שאיפה, יד פה, יד פה, שאיפה והנחה. עכשיו חברים, תראו, עוד דבר מאוד חשוב. אני יודעת שמי שלומד איתי קבוע יודע שאני משמיע הרבה קולות. אז יש חשיבות רבה מאוד להשמעה של הקולות האלה. בכל מצב שאתם נמצאים בו, תשמיעו קולות. תלכו ותענחו. אך, אוי, מה שאתם רוצים, אוף, כל מיני, מה שאתם רוצים תעשו, תשמיעו קולות, תוציאו, תענחו, תשאירו לעצמכם. זה יזרים לכם אנרגיה בגוף, ישחרר אתכם ממתחים, מלחצים וגם מרפא. אז לא להתבייש להשמיע קולות, אחד הדברים שאנחנו הכי עושים. אלון, אתה אל תעשה את זה עכשיו, זה לא כדאי, לא מומלץ, אבל אנחנו הולכים לקום שנייה. ואחד הדברים שאם אנחנו עייפים, עצבנים, רוצים להתעורר, רוצים לנער את כל הגוף, אז זה לא בשבילך, אתה תסתכל רק. אנחנו עומדים על האצבעות ועושים, ואפשר להוציא עם זה קולות. עכשיו, בעודנו מדברים, אני יכול להגיד לכם, לא בשבילך, שאת הקולות שאנחנו משמיעים, אנחנו יכולים להשמיע גם תוך כדי זה. זאת אומרת, זה דוגמה, הריאות, זד, זוכרים? זד. או, לפי הרפואה הקבלית, אוקיי, יש גם אפשרות אחרת, יד אחת לפה, יד אחת לפה, ויד אחת לפה, ויד אחת לפה, אבל אנחנו לא מתעסקים עם זה כרגע. יש המון תנועות שגם קשורות לתוך האיברים האלה, נלמד את זה בפעמים הבאות. תנועות שעובדות על המרידיאנים היהודיים לכאן, אבל כרגע עשינו כליות, עשינו ריאות, אנחנו הולכים לעבוד על הכבד. האותיות לפי הרפואה הסינית שמשפיעות על הכבד, הכבד הוא מאוד חשוב גם לניקוי של הגוף ולניקוי רעלים, אז S-H-E. יו, שו, כמו נעל, אומרים את זה כמו נעל באנגלית, אז לוקחים שאיפה, בישיבה, ואומרים, שו, אפשר ללכת את הידיים למעלה ברום הבטן, לא חייבים, אפשר לשבת ולעשות שאיפה, ושו, שאיפה, שו, שאיפה, שו, מצוין, ניקח שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, שאיפה, נשיפה, יד אחד פה, יד אחד פה, שאיפה והנחה. מצוין. אוקיי. הגענו ללב. הלב, לפי ה... דווקא ניכנס לרפואה הקבלית, הלב, האזור הזה, אחראי, כלומר, הלב נמצא אצלנו מצד שמאל למטה, אבל אנחנו, לפי הרפואה הקבלית, הצ'קרה של הלב נמצאת פה, הצ'קרה הזאת, אחראי על הרגשות שלנו. אז אני חושב ש... כל מי שנמצא איתי בשיעורים יודע את זה, אבל אני ממליצה לכולכם לעשות דבר כזה, ללטף את האזור הזה לאט, אבל לאט. עכשיו, בכיוון השעון, אני עושה את זה כאילו, אתם רואים את זה הפוך אולי, אבל הכוונה היא לעשות בכיוון השעון. אז שמאלה, למטה, ימינה, ככה, בכיוון השעון, ללטף לאט לאט. זה מאוד מרגיע. זה עובד.
על הרגשות. עכשיו, אם יש לכם בן, בת זוג שאתם רוצים להרגיע אותו, ילד, תינוק, לא חשוב, עושים לו את אותו דבר מאחור בגב פה. מלטפים לאט לאט, זה מרגיע, זה עושה טוב, זה משחרר, זה כדאי. עכשיו, האות שמשפיע על הלב, או העברות שמשפיעות על הלב, זה ה-HA. לוקחים שאיפה, והם מוצאים שאיפה, שאיפה, מעולה. אנחנו לוקחים שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. יד פה יד פה, שאיפה והנחה. עוד דבר מאוד חשוב, שאני גם אומרת אותו הרבה בשיעורים שלי, אחר, אם כבר ניכנס לזה, אם אתם רוצים להרגיש יותר טוב בחיים שלכם, יש רשימות של הגדים שאני שולחת. מי שאין לו, שיכתוב לי אחר כך בוואטסאפ, אני אשלח לו את זה. זה הגדים שכדאי להגיד אותם עם אמונה שלמה. זאת אומרת, אם אני אומרת לעצמי, אני מרגישה יותר טוב מיום ליום, אני אוכלת אוכל שמזין אותי ונותן לי בריאות, אני עושה פעילות גופנית שמשחררת אותי, אני עומד אצל מורים שעושים לי טוב ומלמדים אותי איך לחיות חיים נכונים יותר, או כל מיני דברים שאני רוצה להגיד. אני רוצה להכיר חתן עשיר, מבוסס, לא יודעת, מה שאתם רוצים, מה שבא לכם, אני רוצה להיות מיליונרת, מה שבא לכם תגידו. הדברים קורים, ואם אתם אומרים את הדברים האלה באמונה שלמה, בלי להכניס ספק פה, אבל הדברים קורים. מי שרוצה, אני אשלח לו רשימה של הגדים כאלה. דבר נוסף, פטנט, כל לילה לפני שאתם הולכים לישון, תגידו תודה בלב על שלושה דברים טובים שקרו לכם במהלך היום. היקום ישלח לכם בחזרה אנרגיה בתור הוקרה על זה שאתם מוקירים אותו. עכשיו, אם אתם לא מאמינים בדבר הזה, חושבים זה לשטויות, אז נחשוב מבחינה פסיכולוגית, אם בן אדם חושב חשיבה טיפולית לפני השינה שלו, בבוקר הוא קודם כל יהיו לו חלומות טובים יותר, דבר שני, החשיבה תהיה יותר חיובית, ומהלך הרוח שלו יהיה יותר חיובי. אז אתם רוצים תאמינו באנרגיות, אתם רוצים תאמינו בפסיכולוגיה, זה עובד. אותו דבר בבוקר, היהודי הדתי קם בבוקר ואומר מודה אני, אני קמה בבוקר ואומרת מודה אני, זה לא מובן מעליו שאתם קמים מהשינה, אתם יודעים שלפי היהדות או הקבלה, אז בן אדם הולך לישון ומת מוות קטן. הוא מת, הנשמה שלו עולה למעלה. יש מדיטציות לשינה שבהם בן אדם רואה חבל של אור, שבו הוא עולה למעלה, מסתובב בשמיים, מסתובב בממדים מקבילים בעולמות אחרים, וחוזר אחר כך לתוך הגוף שלו. ולכן בבוקר אומר, מודה אני לפניך שהצדרת בי נשמתי וחמלה רבה אמונותיך. אז תגידו בבוקר משהו, תגידו איזושהי תודה בבוקר, תשתו כוס מים, אפילו שתי כוסות מים ישר כשאתם קמים מהשינה, ותראו שהיום ייראה אחרת, ייראה יותר טוב. Take it or leave it, זה עובד. הגענו, עשינו את המדיטציה של הלב, שזה אוקיי? אנחנו עוברים לבטן ולתחול. הבטן והתחול, כאן, כל מערכת העיכול. חשוב מאוד. עכשיו, דיברנו לפני כמה זמן גם על על עצב הווגוס, שאחראי על כל המערכת החיסונית בגוף, ואחראי על מצב הרוח שלנו, אחראי על הרבה מאוד דברים. זה עובד גם על עצב הווגוס, הצמד אותיות האלה.
אנחנו יכולים להניח את הידיים פה על הבטן למטה, האותיות הן הופ, H-U, ואנחנו לוקחים שאיפה, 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 טוב, אני באופן אישי הרגשתי חום עז מתפשט לי בתוך האזור הזה של הבטן, אני לא יודע מה איתכם, אבל זה עובד, זאת אומרת אם אני הרגשתי זה עובד, לא הרגשתי בגלל ששמתי את הידיים פה, הרגשתי בגלל שהצליל הזה זה צליל שמפעיל את כל המערכת של העיכול של הבטן של עצב הווגוס. עכשיו אנחנו יכולים גם ללטף את עצב הווגוס שלנו, שזה המקום שכאן אפשר להגיע אליו בעדינות. עכשיו יש אנשים שכואבת להם הבטן, הם לא מרגישים טוב, הם לא רוצים כרגע לעשות את זה, מי שזה לא נוח לו כרגע שלא יעשה את זה, מי שיכול שיעשה. אגב, עוד דבר נחמד לאנשים שסובלים מכאבי בטן, מכל מיני כאבים אחרים, להניח משהו חם על האזור הזה, פה, לראות, לפעמים זה עובד. כאבים כלשהם, חוסר נוחות, כל דבר אחר, משהו חם על האזור, תנסו, יש כאלה שזה מרגיש להם מצוין, יש כאלה שזה מרגיש להם פחות טוב, אז אני הייתי בעד לנסות את הדבר הזה. עכשיו, עוד דברים רק למערכת העיכול, אני יכולה להיכנס לזה להרצאה שלמה, אבל ככה על רגל אחת, כמובן תה בבונג, שהוא מאוד מצוין לכל ההרגעה של המערכת, גם הנפשית וגם הפתנית, וזרעי קימל, זרעי קימל, את הזרעים האלה לוקחים בתור חליטה, להכניס אותם בתוך כוס מים, או אפילו עדיף קודם כל לקחת קנקן, 4 כוסות מים, 2 כפות קדושות של זרעי קימל, להרתיח את זה 10 דקות, ולהשתמש בזה אחר כך בתור חליטה. אז זה טוב מאוד לגזים, וגם כן להרגעה של המערכת. עוד דבר שהוא טוב, זה גם זרעי שומר, אבל שימו לב, לא כל אחד זה עובד עליו טוב, אז זרעי שומר עושים אותו, פחות או יותר אותו דבר, גם כן מרגיעים את המערכת הבטנית, אז שומר וקימל, לגבי המערכת של הנשימה, מה שיכול להיות טוב זה כל מיני דברים מרירים, כמו נענה, זוט הלבנה, מרווה, דברים כאלה, לשתות את זה, וגם קמומיל יכול להיות טוב מאוד. עכשיו, נקודה אחת מאוד חשובה שאני סתם רוצה להיכנס אליה, נמצאת פה מתחת לעצם הבריח שלי, יש לי קשה לראות אותה, אבל זאת עצם היא נקראת קלביקולה, מתחת לעצם הבריח יש נקודה מאוד חשובה לנשימה, אני לוחצת עליה בערך, זאת העצם, כן, אצלי זאת העצם, אני בערך 2-3 אצבעות מתחת, אני לוחצת. לא למי שיש קוצב לב, אנשים שיש להם קוצבי לב, אל תלחצו, יש נקודות אחרות, לוחצים בתנועה סיבובית. זה מאוד מקל על בעיות של אסתמה, אמפיזמה, שפעות, נזלות, וגם בצד השני. אבל אנחנו חוזרים לבטן ולטחול, ואני רוצה שוב להשמיע את הצליל הזה, אז אנחנו נשמיע אותו שוב, נשים את הידיים על הבטן, כי זה עובד גם על עצב הווגוס, אז לכן אני רוצה לחזור על זה שוב, H-U, שאיפה ו... שאיפה. שאיפה. מצוין.
הגענו למחמם המשולש, הטריפל ברנר, לפי הרפואה הסינית, מרכז הרבה מאוד, יש לו חשיבות, אני לא אכנס לזה כרגע, אני אתן לכם את הסטיל שלו, תשמיעו אותו בלי להיכנס להסברים מיותרים, כי אין לנו עכשיו הרבה זמן, אבל האותיות שלו זה HE, אני בפעם הבאה אעריך יותר על החשיבות והמשמעות של כל אחד מהדברים האלה, אז HE, אנחנו לוקחים שאיפה ו... שאיפה. שאיפה. מעולה, אנחנו נותנים שאיפה. נשיפה. לאט, תרגישו את האנרגיה נכנסת לתוך הגוף, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, יד אחת על בטח הזה, יד אחת על הבטן, שאיפה והנחה, יופי, אז עכשיו קיבלתם מערכת של כלים, כלים שיכולה לטפל בהרבה מאוד בעיות, אם בן אדם לא מרגיש טוב, הוא יכול לעשות את זה, יש גם הרבה מאוד תרגולים של צ'יקונג, אז אני אסיים בתרגול של צ'יקונג שהוא טוב למחלות, ואפשר לעשות את זה כמעט עם כל מחלה, הם שלושה תרגילים, אז אנחנו נקום שנייה, מי שלא מרגיש טוב, כואב לו, לא נוח לו, שלא יעשה את זה. אז התרגיל הראשון הוא לחבק את השמיים, שאיפה, נשיפה. נשיפה, מעולה. אפשר לעשות את זה כמה זמן שרוצים, אפשר לעשות את זה לאט, אני עשיתי את זה כרגע מהר, עושים את זה הרבה יותר לאט, זה בערך ככה. עם התכוונות, אפשר גם בעיניים עצומות. עכשיו, התרגיל השני זה לדחוף את ההר. אז יש כמה וריאציות, אני אעשה את הווריאציה הרגילה שמתחילים עם אגרופים ודוחפים את ההר. אתם יכולים גם לחשוב בתרגיל הזה שאתם מסירים מעליכם את כל האנרגיות השליליות, את כל המחלות, את כל מה שאתם לא רוצים שיהיה אצלכם בגוף, דוחפים אותו הלאה ממכם. אז זה עובד גם על מרידיאנים שנמצאים פה, אבל... יופי, התרגיל השלישי הוא הדרקון השוחה. אז אנחנו סוגרים רגליים, ויש דרקון חמוד, ששוחה, הוא שוחה מצד לצד, הוא יכול לשחות למטה, הוא יכול לשחות למעלה, מי שלא נוח לו עם רגליים סגורות יכול לפתוח את הרגליים איך שאתם רוצים, רגליים פתוחות או רגליים סגורות, איך שנוח לכם, העיקר שישחה הדרקון ויעבור מצד לצד.
מעולה, נשחרר את זה, נשחרר, נשחרר. ונשב רגע, נעצום את העיניים, שהידיים פה, או שהידיים למטה, ונתרכז בנשימה. לא ניכנס כרגע למדיטציה שמכניסה אור וכן הלאה דרך הגוף. יש אנשים שמתחברים לזה, יש אנשים שלא מתחברים, אנחנו מתרכזים בנשימה. שתי ידיים על הבטן, אם אפשר, מסובבים קצת את האנרגיה שצברנו בישיבה. מי שלא נוח לה לשים ידיים על הבטן שלא יעשה את זה. ואני אומרת לכם תודה רבה, אתם יכולים לפתוח רמקולים, אם יש לכם שאלות, אז בבקשה.